ברוכים הבאים לכביש נידח אי שם בערי ירושלים. כפי שאתם רואים, בכביש הזה אין הרבה תנועה. הסיבה לכך היא שהגענו עם סובארו BRZ, מכונית הספורט המשותפת לסובארו ולטויוטה. המתכון, מנוע בוקסר חזק מקדימה והנעה האחורית. המטרה, דריפטים, החלקות. אז בואו נצא לכביש ונראה איך העסק עובד. הסיפור של ה-BRZ מאוד פשוט. היא פותחה ביחד עם טויוטה GT86, ולכן מדובר בשתי מכוניות כמעט זהות. המנוע, המרכב, מערכת ההנאה, כמעט אותו הדבר. אך איכשהו בסובארו פשוט יותר כיף לנהוג. המנוע שלה מרגיש חי יותר, הוא אפילו נשמע יותר טוב, אבל לא מדובר כאן רק במנוע. הסובארו היא פשוט מכונית יותר חדה. תנו לה קטע כביש מפותל והיא תאכל אותו בלי מלח. תחליק בנונשלנט ותשאיר סימני צמיגים. אך עם זאת, לא הכל מושלם בסובארו הזאת. קודם כל, איכות הגימור בתא הנוסעים אינה מושלמת, זו של הטויוטה לדוגמה עדיפה. מעבר לכך, תיבת ההילוכים מעורפלת מאוד, כלומר, קשה לנהג להחליף הילוכים במהירות, וכאשר פנייה עיוורת מגיעה, לאף אחד אין זמן לעצור, לקלל את הגיר ולהירגע. ועוד משהו, ה-BRZ זולה מהטויוטה בכמעט 10,000 שקלים. בקיצור, קחו BRZ אחת ליום, ההנאה מובטחת. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.